תודה לאורי. המרצה הבא שלנו, סגן אלוף במילואים ערן רמות. ערן טייס קרב ותיק, היה טייס ניסוי גם בחיל האוויר וגם בתעשייה האווירית, ובשנים האחרונות הוא טס באל על. צלם חובב ומשורר מגירות כבד. שותף חובב לקרבות אוויר עם ציפורים דרך הגלישה האווירית ודרך חיפוש פתרונות אקולוגיים עבור חיל האוויר האתיופי. ערן הוציא לפני מספר שנים לאור חלק משיריו וצילומיו, ובעקבות כך יצר מצגת מרהיבה המפגישה אותנו עם המראות השמימיים והחוויות שאסף בטיסותיו. חיבר אליהם הגיגים ושירים ומציג אותם מזה זמן לקהלים שונים ברחבי הארץ. ביקשנו ממנו לתת דוגמית טעימה מהמצגת הזו, והנה לפניכם נושא הרצאתו, מפגשים בשמיים, חוויות מצולמות מהקוקפיט של טייס קרב, טייס ניסוי וכיום טייס באל על. בבקשה. קודם כל אני הופתעתי בלי שום הכנה מראש שכל ההרצאות עד עכשיו, כולל זאת של אורי, הייתה פרומו להרצאה שלי. לא, אני לא, זאת צחוק, בגלל שיש פה, אני הולך לדבר על דברים שעכשיו תראו על מה אני מדבר ותשמעו את ההיסטוריה שנסחפת מאחרי הדברים. מבנה הסכנאים הזה פגש אותי בפלורידה, שהזמינו אותי לשיגור של מעבורת החלל, השיגור לפני האחרון, שבסוף לא יצא לפועל. יום לפני השיגור היה מפגן של ה-Red Arrows, זה הקבוצה האירובטית של חיל האוויר האמריקאי, ואנחנו עומדים בחוף, מחכים למפגן, עוברים ארבעת הסכנאים האלה במבנה מכונס יפהפה, ועוד הם עוברים, מתחיל המפגן. עכשיו, אין פה פוטומונטאז' שאתם יכולים לראות, כדי שלא לא תתפסו אותי בשקר, הצד המוצל של זה והצד המוצל של זה באותו מקום, זאת אומרת, השמש היא פה למעלה, ככה הם טסים. ואני מסתכל על הסכנאים, מסתכל על אלה ואני אומר, מה שאלה לומדים ב-2852 שעות טיסה, לפחות, אלה נולדים איתו, ככה הם באים. ואז הבנתי שאני היום בן, בלי להגיד שמות, אני כבר 55 שנים רוצה להיות טייס. הצלחתי לממש את זה לפני קצת יותר מ-40 שנה, והסיבה היא הדברים האלה, בין השאר. ולא בגלל המוח, אלא בגלל הפוטנציאל הוויזואלי. עם השנים נהייתי טייס קרב, כמו שיואב הציג אותי, אחר כך טייס ניסוי, והתקדמתי בחיים באופן טיסתי. תמיד טסתי במקומות, בקוקפיטים הכי קדמיים, שיותר קדימה מזה יש רק אוויר. הגעתי גם, פתאום זה נהיה אקטואלי, במטוס של עובדיה, זיכרונו לברכה, שמת לפני יומיים. לטוס על המטוס הזה, הזכרתי את עובדיה, זה מספיק עושה לו טוב, כי באמת איש יקר, בנה את האווירון הזה. וככה שייתתי לי בעולם, בשמיים, עולה יורד, ונהנה מהחוויה של הטיסה, בין שאר הדברים, בין שאר המטלות שחלות על טייס. אני צלם, צלם חובב, ואני תמיד, כמעט תמיד, טס עם מצלמה איתי. הפעם, מי שלא הבין את החידוד, המטוס הזה הוא מטוס צילום. יש לו פה עדשה בגודל גדול, עם אורך מוקד ענק, והוא משמש לצורכי איסוף מודיעין. וחלק מהאיסוף מודיעין זה החליפה הזאת, לטוס איתו בגובה רב ועצום. הגובה הכי גבוה שהגעתי עם מטוס כזה זה 75,000 רגל, משהו כמו 25 קילומטר. ושם השמיים כבר סגולים. גם כשהם כחולים למטה הם סגולים. רואים את הקומיות של כדור הארץ. הנוף שנשקף בהזדמנות שאתה נמצא בשמי המזרח התיכון, אתה רואה מהנילוס עד הפרת והכי דקל. ואתה נפעם רק מהיכולת לראות את הדבר הזה רק בלסובב את הראש. לעומת זאת, במקומות שלקחתי מצלמה יותר ניידת ולא כזאת שמטיסה אותך, טסים גובה נמוך. סיפור על טיסה בגובה נמוך. הטיסה פה היא באזור, בתוך לוע של הר געש, שנקרא ברומו. אפשר לראות פה את
ההר הוא פעיל ומעשן. והסיפור שלי על טיסה בגובה נמוך בשביל המחיש, והלכתי לו, הובלתי מבנה של טיסת אימונים, מבנה של שני פנטומים, למשימה שנקראת קרב אוויר מתקיפה. אני מוביל מבנה של מטוסי תקיפה, זוג מטוסים לתקיפה, ומעל המטרה, באזור השומרון, מסתובבים שני מטוסים שבאים, שתפקידם להגן על המטרה, למנוע את התקיפה, ואם אפשר גם להפיל אותנו. זו משימה מאוד תובענית, לפחות בחלק הראשון של למצוא את המטרה, ולהגיע לתקיפה ולהתחמק מהמגינים. ואנחנו טסים בגובה נמוך מעל יהודה ושומרון, גובה נמוך מהירות 550 קשר, למי שלא מתמצא בקשרים, זה משהו כמו 900 קילומטר בשעה, הכל עובר נורא מהר. אתה צריך לתפוס ולקלוט את הדברים, כמו שבערב אמר קודם, הכיף בטיסה הנמוכה זה השובבות הזאת, אבל אתה צריך לקלוט דברים, אתה צריך לראות שאתה נמצא במקום הנכון. ויחד עם זה, אתה גם צריך להפעיל את המקם ולראות את מטוסי האויב ולתכנן את התקיפה וכל זה. הייתי נווט צעיר, שרק הגיע את הטייס, אני כבר הייתי מוביל ותיק ומנוסה, ואני שומע את הבחור מאחורה מאוד מתוח, מאוד, הוא מתעסק עם המקם, והוא אומר לי, יש פה מטוסים ויש כאן זה וזה. פתאום זה זרח עליי, כמו שאומרים. אמרתי לו, אופיר, תעזוב את המקם, תסתכל החוצה. אנחנו עכשיו טסים מעל הגדה המערבית, יש פה בתים וכפרים וערבים חורשים חמורים ושורים ועצים ומעיינות וכל זה. אני אסתכל על המקם, אני כבר אסדר עם התקיפה, תסתכל החוצה, תראה, אתה צעיר, תראה מה זה טיסה. עשינו את התקיפה, יצא טוב, גם תקפנו, גם עשינו קרב אוויר וגם יפלנו, הכל היה בסדר והיה טיסה מלאת עיזוז. נחתנו, הגענו לטייסת, התחקיר התמלא בחוויות שלו. לא דיברנו על מה קרה ואיך עשינו וכל התנועות שטייסים, הוא סיפר על הנופים שהוא ראה. נורא, נורא החמאתי לעצמי על זה שהצלחתי להראות הבן אדם שיש גם דברים יפים בטיסה. אני בעצם חייב את העניין הזה לגיורא אפשטיין, שפעם אחת לקח אותי והראה לי את הרי ירושלים ככה. שהייתי טייס צעיר ולא יודע כלום, היה מזג אוויר איום ונורא, אמרנו בין העננים, אפשטיין אמרנו תישארו שורה אורפית, אחד אחרי השני, ברווזים, נוסעים, בין העננים מתמרנים, ואז נגלה הנוף, זה לא ירושלים, זה לא חברון, כי זה נוף דווקא יווני, אבל ככה ראיתי את חברון פעם ראשונה, בתור נוף, בתור טייס קרב. ומאז אני די חשוף לעצמי, עם הנופים שאני עובר בשמיים, זה מביא לי הגיגים, זה מביא לי כל מיני שירים בין שאר הדברים שאני מבטא את עצמי, ואנחנו נגיע לזה. עם הזמן גיליתי שיש גם הרים שמקבלים שלג ראשון ונראים כאילו הם על הירח, זה טורקיה. והתופעה הבאה שנחשפתי אליה בהיותי טייס צעיר, ואחר כך כל פעם מחדש היא יפה לי, היא נקראת הילת הטייס. יש פה הצל שאני, שהפס התאבות, השובל שאני משאיר בשמיים, מטיל על העננים, על רקע העננים, ובמרכז, בקוקפיט, הטייס וסביבו העילה. ככה זה נראה באמת, אין פה שום אפקט של פוטושופ, ומי שלא מאמין יכול לראות גם פה שהעילה היא סביב הטייס, אין מה לעשות. התופעה היא פיזיקלית, צריכים בשביל זה עננים, זה כמו קשת, אבל ככה זה נראה. וכשנכנסים לתוך העננים, זה דקה לפני הכניסה לענן. דקה, סליחה, שנייה, בערב, איפה הוא? זה השנייה של בערב, וזה הרבה יותר קצר. נכנסים לעננים, ועכשיו אנחנו בתוך העננים. כשהיינו ילדים, וגם אחר כך, אני תמיד מחפש בעננים כל מיני דברים שאפשר, כיד הדמיון, למצוא בהם. למשל, בענן הזה מצאתי את הרצל או קסטרו, או כל אחד מוצא מה שהוא רוצה. יש ביניכם שראו בזה מכוך, נכון? זה עננים שצולם מהקרקע, אבל העננים שמצולמים מהאוויר, הם נראים, אי אפשר לטעות בהם, בדובה בשלושת הזהבות. ככה אתה יושב בטיסה שבה לא קורה שום דבר, חוץ משאתה יושב ומחכה שלא יקרה שום דבר, במטוסי הנוסעים, אז יש לך הרבה זמן להסתכל, לתקוע את הראש בחלון, לפחוס את האף
ולהביט החוצה. אתה מגלה שבעננים יש גם כאלה שהם שומרי מסורת. הענן הזה, רק בשביל ההשכלה, הוא נקרא קומולונימבוס, והוא ענן בתוכו מאוד מפחיד, מאוד אלים. זרמים וכדורי ברד גדולים שעפים כלפי מעלה, אנחנו מאוד נמנעים מלהיכנס אליו. הערפל של הבוקר שאסף סיפר על שמנמיכים וגובה נמוך מכוסה בעננים, ככה זה נראה בגרמניה, כאילו מישהו שפך חביתה, עושה חביתה על פני העמקים של שולי האלפים, ובגלל שהאוויר עומד ולא זז, אז שני החבר'ה האלה משוחחים שיחת חולין, אשן שמופק מארובות מקומיות. מי שמכם בקיא בצלילה יכול בקלות למצוא פה את הנקאי שמנקה את הלוויתן, ופה אני אחשוף אתכם פעם ראשונה להגיגאי היותר רוחניים, שיר שיצא לי בין השאר. רציתי להיות ענן כדי שאוכל לרחף אל מעלייך, להביא אלייך צל ענוג מגן מפני יקוד האבלים, לזלוג אלייך בגשמי ברכה בטיפות מבוסמות כמו גשם ראשון, לטפטף מסך שקוף של נגיעות שישטפו את אדמתך המבוקעת. זה חלק משיר שישמע את כל ההרצאה שלי, ישמע את כולו. יש גם דו-שיח בין עננים. יש פה, אין ספק שיש פה איזה פודל, וזה או האמא שלו או הבעלים שלו או אני לא יודע מה, שאומר לו לבוא הביתה או מנסה לרטוט אותו ולא מצליח. אבל אז הוא יכול ללכת לשופטת שיושבת על נערות בבל. אין פה אף נער, זה הכל עננים. והשופטת הזאת תגיד להם מה היא חושבת על עצמה. אם היית ענן, הייתי מתכסה בך, מרפד בנרקיסים את יצועי ומתקרבל. הדבר הבא שאנחנו יכולים לפגוש בשמיים מעת לעת, זה מכחולים. זה צולם מהקרקע במפגן אווירי, שהטייס שמטיס את המכחול הזה מדבר ברדיו, והרדיו משודר ברמקולים של אושקוש. אז הוא אומר, שומעים רעש של מטוס וזה, פתאום הוא אומר, אני עכשיו מפעיל השן, פאק, נהיה תחילת השן, ועכשיו המטוס טס וזה, עושה את הסיחור היפה והמפואר הזה, והוא טייס של מפגנים, עושה סיחורים יפים. אני יכול לספר לכם שסיחור, חוץ מהמקרה הזה של מפגנים, זה לא המצב הכי כיפי בעולם. בתור טייס ניסוי יש לי כמה סיחורים מכוונים שאתה לא רוצה לא לצאת מהם. זה בעצם מבחינתנו כטייסים מקצוענים ומקצועיים, הסיחור זה מצב מאוד מאוד לא רצוי ולא תמיד אפשר לצאת ממנו. אבל זה מטוס, או יותר נכון, זה, איך אמרתי, זה מכחול, ככה הוא נראה. 5 מטר בקושי, והוא עושה את הדברים המפוארים האלה, מה שראיתי רק דוגמה מכל היכולות האירובטיות של המטוס. אבל יש גם מכחולים אחרים, המכחולים יותר קונבנציונליים שטסים בשמיים. פה אני בקומה התחתונה, יש מעליי מכחול אחד שכבר לא רואים, והמכחול שמצייר תופעה פיזיקלית של מטוס שעובר בשמיים ומוציא מקצת הלחות שיש באוויר הגבוה דרך זה שעובר דרך המנועים, מוציא יקבע, לפעמים יש, לפעמים אין, לפעמים היא חזקה, לפעמים היא חלשה. פעם אתה גם נמצא בקומה העליונה, זה דומה רק הפוך, על רקע עננים ושעת שקיעה. יש מטוס אחד מתחת, מכחול אחד מתחת ועוד מכחול אחד בינינו. לפעמים אתה נמצא מאחרי המכחולים, שעה אתה יכול לטוס אחרי מכחולים כאלה, מציירים לך את השמיים, מראים לך את הדרך, ואתה נהנה מהציור שמשאירים אחריו. וזה הפרומו שלך, אורי, אני קורא לזה רמברנט. רק הוא ידע לצייר מכחולים במכחול כל כך עדין תחרות. נכון? בסדר. זה אירוע של 5 שניות. אם אתה לא תופס אותו כמו שהוא, אז הוא נעלם והולך. אבל העדינות והיופי של הקווים שמשאירים המטוסים האלה שבו את מצלמתי. והמכחול האחרון שאני רוצה להראות לכם הוא המכחול של אשר. יש תמונה מאוד מפורסמת של אשר, או ציור של אשר, של ידיים שמציירות את עצמן. יד אחת מציירת את היד השנייה שמציירת אותה. אז תעקבו אחרי ההתרחשות הזאת ותראו איך שהמכחול הזה הופך להיות המכחול שמצייר את הידיים שמחזיקות אותו. והמכחול הבא הוא בעצם חוט. למה? כי הוא מושך את השמש.
על השמש אני יכול לספר לכם, אני ממש אעשה את זה קצרה, כי יוסי יושב עליי על הזמנים. אם אנחנו עושים אל השמש מזרחה, לקראת הזריחה, הזריחה נהיית זריזה ועוברת מהר. אם אנחנו עושים מהשמש, עם השמש בגב, מערבה, או אל השקיעה לכיוון מערב, זה אירוע שיכול להימשך שעות על גבי שעות, תלוי באיזה מקום שכדור הארץ נמצא, באיזה עונה של השנה, כי אתה פשוט משיג את השמש, או לפחות לא נותן לה לברוח. אז אתה נמצא בשקיעה ארוכת זמן. אנחנו נדבר על זה עוד. מיסטיקה שמימית, עם כמה תלולי מצלמה קלים, אתה יכול לייצר תולעים בשמיים בלילה. זה מטוס שאנחנו חולפים על פניו בשמיים, והמצלמה עם תריס פתוח, מצלמת, מציירת תולעת. אפשר לצייר גם תולעים כאלה, אבל זה טריק של מצלמה. לעומת זאת, זה לא טריק של מצלמה, ככה זה באמת. הירח נמצא לך בחלון, בטיסה מערבה במקרה הזה, שעות על גבי שעות, אתה יכול לעשות תריס פתוח לקבל את הדמות הרצויה, ולראות שאתה לא לבד. נגמר הים, מגיע היבשה, והירח לא מתחלף, רק הנוף שמתחתיו. והמיסטיקה הכי מעניינת שאנחנו מתקלים בה זה זוהר הצפון. ככה זה נראה. זה וילונות ירוקים שיורדים מהשמיים, התפרצויות שמש שגורמות לאלקטרונים לעוף ולפגוע באטומים הפוספוריים. לא אתן לכם הרצאה על פיזיקה, אני לא מבין את זה כך, אבל ככה זה נראה. כדי שתראו שאני, זה חץ הצפון, מי שמכיר. כוכבים אמיתיים. פה רואים את הכסיל. זה מופיע גם ככה, עוד פעם, חטא הצפון, וככה נראה זוהר צפוני מהשמיים. ואם אנחנו מדברים על מיסטיקה שמימית, אי אפשר בלי המזבח והעמוד שתומך מהתקרה באוקיינוס ההודי בזמן שקיעה, עם הנזיר שמגיש מנחה. אחרי דקות ספורות, זה פתאום נהיה פרסתו הימנית של סוס קרבות דוהר, אותו דבר בדיוק. רוצים עוד פעם? הנה, ככה זה התחיל וככה זה נגמר. עננים. יש בטיסה, בייחוד מעל האוקיינוס בכיוון מזרח, זה הצטברות של הרבה מטוסים, אני קורא לזה המרוץ אל השמש. אפשר לראות בתמונה הזאת מטוס מכחול, זוכרים? אחד פה ואחד פה ועוד מטוס אחד כאן, ויש כאן עוד כמה שמתחבים, והם כולם רצים אל הזריחה, והזריחה היא קורית מהר בגלל שטסים מזרחה. אז אם כולם רצים לזריחה, בסוף היא מוכרחה להגיע. באחד מהטיולים שלי בהודו כתבתי את המשפט הזה באחד השירים, כי נורא התלהבתי בג'ייסלמר מהכתום שמקיף אותי לקראת השקיעה בזריחה. אז כתבתי שאני חווה שקיעות שעושות את הנוף רך כמו סארי, ב-70 בני כתום ל-60 סוגי קארי. ותראו כמה צדקתי. זה מהקוקפיט שלי בבית, בקומה העשירית בהרצליה, פה תכף. אבל גם בשמיים, זאת שקיעה שוודית. בימים שהשמש היא לא יורדת הרבה מתחת לאופק, השמש כאן, לפני כמה זמן היא הייתה פה שקעה, ועוד מעט היא תהיה פה תזרח. בינתיים היא משאירה את השמיים בצבע הזה, חודשי יוני-יולי. וזה גם כן סוגי כתום, אבל זה קיץ אינדיאני באמריקה. התמונה הזאת אני רוצה להראות כי שקיעה בחוף תל אביב. השקיעה הזאת וכל האירוע הכתום והיפה הזה יסתיים כשהשמש תהיה מתחת לאופק. ללמדכם שכשאצלנו מגיע אירוע כזה, הוא מתחיל כשהשמש מתחת לאופק. סוג של הבדל. השגחה העליונה היא, מי מסתכל עלינו ככה, רואה אותנו טסים? הוא. ירח בסוף החודש. המשותף לו ולנו, שאנחנו נמצאים בשמיים יחסית מוארים. אור כמעט זורחת השמש, מתחתנו זה נראה חושך מצרים. לא מצרים, זה ניו ג'רסי. אבל אנחנו באור, הירח יחד איתנו, זריחה מתקרבת, ולמטה חושך של לילה. מה? זה לא יעצור? אתם רוצים שאני אעצור? טוב.
טוב. אז רק אני אספר לכם שלחושך הזה, עכשיו, אחרי שחווינו את החוויה הזאת, אנחנו צריכים לנחות, ואנחנו נוחתים פה. זה המסלול. פה יש גשר בניו ג'רסי ליד ניוארק, ואפשר לראות, יש תקפות שלו בנמל. ומי שרוצה לראות, לשמוע את מלוא ההרצאה שלי, מוזמן.